ברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה שלומכם? תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו, אתם יכולים להתרווח בקורסה, להישען בספה, לשתות משהו, לאכול משהו, אנחנו איתכם עד השעה 10, הולך להיות פשוט נהדר, ותראו מי התקבצו באו במיוחד בשבילכם, מתן פלד! אהלן, אהלן, ערב טוב, מה נשמע? מה קורה? הסתפרתי בדרך לפה, עצרתי את האוטו, ראיתי ספר פנוי, קפצתי עליו, עכשיו אני פה. יישר כוח, כל הכבוד על היוזמה, ובאמת המוכנות להקרבה. אבל איפה הנאמנות לספר הקבוע? תראה, יריב אופנהיימר לא הסתפר. נכון, סיפר לנו שהוא מאמץ את הלוק. כל הכבוד על הכבוד על ההנחיות. אתה יודע מה זה מופ? בוא נראה מי יעשה מופ למין, איזה התכוונת. אבל אני נאמן לספר שלי, אני לא אעצור ככה באמצע הדרך. כל הכבוד, כל הכבוד. אני מקווה שאתה צופה. טוב, גבירותיי ורבותיי, ילד קאנה, מה קורה? זה פעם ראשונה שאני מארח אותך פה, נכון? מה שלומך? בדרך כלל היינו מדברים ככה דרך המסך. כן, אז מי את בעצם הילד קאנה? אני כתבת לענייני משפט שמקור ראשון. כן. וזהו, וצופה אדוקה של ערוץ 20. מאיפה, מה? תספרי לי קורא ככה חייך, ב-40 שניות. ב-40 שניות. גדלתי בקריות, 20 דקות מהים, לא סובלת את הים. קריית ים או חיים? טוב, בכל זאת 20 דקות. וואו, יפה. בכל זאת 20 דקות, נכון. ירושלמית כבר 15 שנים, תושבת נחלאות מהוותיקים של נחלאות. וזהו, שמחה להתארח פה. יפה, יישר כוח, תודה שבאת, שיהיה בהצלחה. תודה, תודה. יהודה שלזינגר, רבותיי. שלום, אני חובב רגל כרושה בגדול. כן. גר מאוד רחוק מהם, לא אוהב ים, לא אוהב זיתים. כן. מחפש חברים, לא כאלה כמו ברוך יקרא, חברים באמת כאלה. זהו, סך הכל, היכרות קצרה. יפה, ותזכיר לי את השם, שמאלני משהו, יריב אופנהיימר! אני מתלבט, אני כל צף. אני פתוח לשמוע כל דעה. כן. אולי אני אשתכנע. גם אין לך איזה אג'נדה, איזה אידיאולוגיה סגורה. לא, אני בענקי. כן. אבל אצל הספר הוא ברזל. כן, לגמרי. תראו, אני רוצה לספר לכם דבר כזה שקרה היום. היום היה ראש ממשלה בבוקר במשפט. לפני הצהריים הוא נפגש עם שר הבריאות על הקורונה. בצהריים הוא דיבר עם פוטין, בשיחות על ביטחון באזור וכדומה. אחר הצהריים הוא נפגש עם ראש ממשלת יוון לכל מיני הסכמי תיירות בין שתי המדינות. עכשיו הוא יושב בישיבת ממשלה שתיכנס לתוך הלילה. בקיצור, מי יצא המלך של אימא? בואו נתחיל. אני חושב שכולם יודעים שהתיקים נגדי הם תפורים, אבל היום מתברר שהם אפילו לא תפורים עד הסוף. כי הרבה דברים חסרים שם, אפילו מבחינת התביעה. ולכן לא נראה לי ש... אם מהרו לשלב, לשלב ההוכחות לפני הבחירות, בכל מקרה זה יתפס, גם אם זו לא הכוונה, זה יתפס כהתערבות בוטה בבחירות. ואם יהיה דבר כזה, אז אני אומר לך, אנחנו ננצח בגדול. אבל כיוון שאנחנו הולכים לנצח בלאו הכי, אנחנו לא צריכים לנצח כך, לא צריך את זה. אני צריך לנהוג לפי מה שהשכל הישר אומר, ואני מניח שכך יעשה גם. אוקיי, טוב, אז היה בוקר בבית משפט, ראש הממשלה אומר בעצם לשופטים, רבותיי, עם שלב ההוכחות, כלומר כל הדיונים בתכלס, המשפט עצמו, עם כל הדיונים וההוכחות בבית משפט, הוא אמר ככה, הוא עשה ככה, הוא אמר לי, תעלה את הידיעה על שרה לפה, תוריד על יאיר שם, וכל הדבר הזה, אז זה יהיה התערבות בבחירות. מה אתה אומר, שלזינגר? שמי שחושב שהמשפט הזה הוא התערבות בבחירות, הוא ישפיע על הבחירות, כמובן חוץ מהתהליך עצמו, קצת טועה. הסיפור של חקירות נתניהו לא התחיל מהיום, משפט של נתניהו לא התחיל מהיום. זה כבר הרבה מאוד זמן. גם הכותרות שכבר שמענו, הגענו מהגלידה פיסטוק ועד, לא יודע, שמפניות, הכל כבר אכלנו, ועדיין בנימין נתניהו הוא הראשון בסקרים. לכן, למשפט הזה, מלבד, עוד פעם, מלבד באמת השימוש המאוד נלוז, של אנשי הפוליטיקה מהצד, אין לו שום השפעה על הבחירות. טוב, היית טיפה רדום, אני מבקש שמישהו ידעו. לא, אין למשפט הזה. אני רוצה להגיד משהו על העובדה שככל הנראה שלב ההוכחות לא יתחיל לפני הבחירות, ואני חושבת שזה דבר מצוין. למה? בגלל שכל דיון שהיה נערך בנוכחות הנאשמים, וביניהם ראש הממשלה נתניהו, בדיון הזה, היה משחק פוליטית לאיזשהו צד, לא משנה לאיזשהו צד. ולכן טוב מאוד שביקשו היום גם הסנגורים של נתניהו. וטוב יעשו השופטים. וטוב יעשו השופטים שבאמת ידחו את ההוכחות עד אחרי שלב הבחירות. ואנחנו רואים שמבחינה משפטית זה גם הולך... איך התרשמת? ראית את השידור? היית שם בהפגנה של הקריים מיניסטר? לא הייתי בהפגנה, ראיתי את השידור. קודם כל אני מעדיף את נתניהו ככה, כשהוא מגיע לבית המשפט ולא מדבר מול התקשורת עם כל הגוורדיה שלו, עם כל הפמליה. אני מעדיף את זה ככה, ההתנהגות הממלכתית, כביכול בבוקר.
הבוקר. הדברים האלה, גם אם הם נאמרים בחיוך ובמתק שפתיים, הם חמורים מאוד. מה? נתניהו פונה לשופטים שלו, מעמדת ראש הממשלה, במסיבת עיתונאים רשמית, ומתחיל להסביר להם איזו החלטה הם צריכים לקבל. אסור לו, אם הוא ראש ממשלה, אסור לו. רגע, אתם אומרים שאתם חוששים מהתערבות בבחירות. אני חושש מהתערבות במשפט, מהתערבות של הפוליטיזציה של המשפט. המשפט הזה צריך להיות ניטרלי. ודרך אגב, קרה היום דבר מאוד מעניין. פעם השופטים הראו שהם לא בכיס, לא של הפרקליטות וגם לא של נתניהו. ולכן כשיתקבל פעם, וזה יגיע, אני יודע, זה נראה לכם רחוק, אבל יהיה פסק דין וגם גזר דין, אז אני אומר לכם שאז לא תוכלו להגיד, זה היה מחור מראש. יש כאן שופטים שמסתכלים עניינים. נוכל להגיד. כמובן, אם התוצאה לא לטובתכם, השופט תמיד אומרים עליו מה שאומרים עליו. תודה. תראה, אני אגיד לך דבר כזה. באופן כללי, אני מקווה שאתה יודע שיש פוליטיזציה במערכת המשפט מאוד, וזה שכבר 25 שנה רודפים אחרי נתניהו, בסוף היו עליו 19 בדיקות משטרתיות, זה המון, לא היה דבר כזה. הניצוד. ממש הניצוד. עכשיו, בצד אחד, אגב, באמת, זה יום טוב לדמוקרטיה, שראש ממשלה הוא יכול להיות כמוני וכמוך, ולא תלת משפט. לא רדפו. מצד שני. את אולמרט לא רדפו. לא, ומצד שני. בואו, פואד קנה פנטאוס בתשעה מיליון. פואד קנה פנטאוס בתשעה מיליון. אבל עלו עליו. אתה משווה את זה לסיגרים ושמפניות. עלו עליו. העובדה, אבל שכבר 25 שנה רצים אחרי הבן אדם הזה, תשמע, זה אומר דרשני, זה משהו שבעיה. הכי מצחיק שאומר שאין התערבות. אנחנו ערב אוכלים במהדורת החדשות, אין ספור התערבות. יש הוסיפו עוד שעה של תקשורת שלמה לטובת ההפגנות. לטובת ההפגנות, תחשוב, השופטים יושבים בבית המשפט, שומעים בחוץ את ההפגנה, שומעים, אומרים לה, תחשוב, אחלה, מצוין, אבל בואו, פתאום אין התערבות. יש דברים שמותר, כשביבי רוצה להזרים כסף לתרבות, זה שוחד בחירות, כשגנץ מזרים כסף לתרבות, זה מותר, יש מותר. אני לא רואה בינתיים ששקל אחד זרם לתרבות. תהיו איתנו שנייה, להראות לכם קטע מכתבה של מוטי קסטל ששודרה בסיפור המרכזי אצל הראל, בבקשה. תוך בית המשפט החל היום רשמית הקרב המשפטי. ראש הממשלה, כמו גם שאול אלוביץ' ומול ידיעות אחרונות נוני מוזס, כפרו באשמה, ועיקר הדיון עסק בנושא מתן אישורים על ידי היועץ המשפטי לממשלה לפתיחה בחקירה, כפי שדורש החוק. בית המשפט, איך נאמר, לא עשה חיים קלים לטובות ליאת בנארי ויהודי תירוש. בנארי טענה, היועץ המשפטי לממשלה אישר את החקירות, אין דרישה להסכמה בכתב שלו על החקירות. הדברים נרשמו בתוך פרוטוקולים בתרשמות פרטיות. ראש הרכב השופטת פרידמן פלדמן לא השתכנעה והגיבה, האישור בתיק 4000 ניתן הרבה אחרי שהחקירה החלה. הטענה היא שאמרתם שהוא יכול לתת אישור בעל פה, אבל אנחנו מסתכלים על הפרוטוקולים ולא רואים אישור. טוב, מה אנחנו למדים מכל השרלטנות הזאת בתיקים? שהם כנראה בכלל לא חשבו שזה יגיע לבית משפט. אין הנחיה, הפקס לא הגיע, הנגמש נפל השלולית, כל מיני שטויות, שכחתי את הטיפקס בבית. מה? זה תיק הדגל נגד ראש ממשלה. זה אומר ש 25 פרקליטים עבדו עליו, ומשטרה שלמה הוציאה עליו מאות מיליונים על הדבר הזה. איזה שרלטנות! אני אגיד לך מה זה הדבר הזה? הבעיה, אגב, היא לא רק למשפט. אני מסתכל רגע שנייה לחברה הישראלית ועל מה שאתה כאזרח מסתכל ורואה, שלא רק תפרו תיק, אלא תפרו אותו באופן גס. זה מעלי אקספרס. כן. עלי בבא, איך קוראים לזה? אתה בתור אזרח, אתה אומר, תשמע, אם זאת מערכת המשפט, אז באמת אני מפחד כזה. בואו, אני אגיד לכם, זה תיק של לואי ויטון, וזה תיק של לואי ויטון, לא עלי אקספרס, כי אתם לא מסוגלים לומר לא היה ולא נברא. היו סיגרים, היו שמפניות, היה שיח בין אלוביץ' ונתניהו לגבי סיכום בוואלה. בגלל זה גם... גם בגלל שהעובדות הם שם, ולכן אתם מחפשים מסביב. לא, זה היה קצת משום על שלוש עבירות בעניינים האלה שנחשבות תקדימיות לחלוטין. ואגב, אני רוצה להגיד מילה, הדיון שהתקיים היום זה נקרא דיון שבעל פה למענה לכתב אישום. הדבר הזה לא קיים. כן, בדרך כלל שולחים את המענה לכתב אישום בכתב ומסתפקים בזה. מעולם לא היה דבר כזה, אבל אתה יודע, יש את אלה שיאמרו, השופטים נצמדים ללשון החוק, ויש את אלה שיאמרו... אוקיי, בוא נראה את התגובה של גנץ ברשותכם. שפשוט רוצים לראות את נתניהו בבית המשפט. אחרי ישראל, יום שבו מתייצב ראש ממשלה בישראל בבית המשפט, הוא יום קשה ועצוב למדינת ישראל. כל אזרח בישראל מרגיש מידה מסוימת של מחנק בגרון. זהו יום קשה ועצוב, אך גם יום חשוב, שבו מבין כל אדם כי איש אינו חסין בפני החוק, כולם שווים בפני החוק, גם אתה, ראש הממשלה. זה יום קשה לכולם, זה יום קשה למדינת ישראל. אני חושב שזה נושא שהפוליטיקאים, מכל הצדדים ומכל הגוונים, לא צריכים להתערב בו. צריך לאפשר לנהל הליך שיפוטי,
לקיים את ההליך השיפוטי בלי התערבות פוליטית משום צד שהוא ובלי שום סוג של לחצים פוליטיים. כמה מילים על נושא החינוך. כמה נוי מילים על נושא החינוך? לא, לא, תרחיב לנו בנושא החינוך. טוב, יום קשה. קודם כל יום קשה. אני רוצה להגיד קודם כל זה יום קשה. כן, בבקשה. אני רוצה להוסיף שזה יום קשה כנראה. אבל באמת, אפרופו חינוך, הגיעו הזמן שיוצא האסטרטגיה ויוצא התקשורת, יפסיקו עם הדבר הפתטי הזה, שבאמת אנחנו רואים את היריבים הפוליטיים הכי, הכי, נגד נתניהו, עומדים שם, זה יום קשה. חלס, לא מאמינים לדבר הזה, זה הרי כזה פתטי, זה כזה באמת, זה מה שעושים אותו בשנות ה-92, לעמוד ולהגיד, אוי, זה יום קשה לדעת, שמענו איך צרחת על נתניהו ביום חמישי, זה לא באמת יום קשה. ומה אתה אומר עליו מהבוקר עד הערב? ומה אתה אומר, ואיך אתה מתנף, ואותו דבר גדעון סער, שמי שזה, רק לא להצביע לי, רק לא להצביע לי. חלס, נו, באמת, אנחנו לא מטומטמים, וכל הפייק הזה, הוא פשוט כבר יצא מכל החורים. תראה, זה יום קשה, כי זה מראה לך כמה המשפט עוד ארוך. אני הייתי שמח מאוד שנגיע ליום הקשה באמת, שבו זה יהיה הכרעת הדין. אני רוצה גם להגיד משהו בעניין הזה. ינון, זה באמת היה יום קשה. התיישבנו בבית המשפט המחוזי, הגענו לשם כבר בשעות המוקדמות מאוד, וכל ה... אתה יודע, לשבת במשך כל כך הרבה שעות ולשמוע, אין מה לעשות, חפירות משפטיות. אבל יהודי, אתה מודד את הכתב יעבוד. אחד הדברים אבל שבאמת מעניינים אותי, וזו תופעה, בסוף נתניהו יושב היום בסקרים על 30-31 מנדטים, וזה בתקופת קורונה, מלחמת עולם, ומשפט. אבל אני אופטימי לגמרי. מילה אחת של אמת, מי שמתנגד לנתניהו וחושב שנתניהו נזק למדינת ישראל, הוא לא ירגיש שזה יום קשה אם נתניהו ייפול גם על הדברים המשפטיים, צריך לומר את זה. יפה. ויש לי תחושה שאני מדבר משפט, גם של אנשי ימין כמו גדעון סער. קצת שיהיה לנו קורטוב של אמת בדברים האלה. ויש הרבה אנשי ימין ששמחו לראות את אולמרט נופל, כי הם ידעו שנתניהו ייקח. שמרת לא עוברת את אחוז החסימה בסקר של מומו פילבר, אז זה גם כן לא הייתי. לא חשבתי שזה יום קשה. פרסומות בבקשה, תודה, אוהב דקל. אוקיי, טוב, דיברנו על המשפט, נהננו, היה כיף, חגגנו, יש גם קורונה לצערנו בעולם, בואו נדבר קצת על זה. שיהיה ברור, גם אנחנו רוצים לחזור, גם אנשי החינוך, גם צוותי החינוך, גם מנהלים, כולם רוצים לחזור. אנחנו רוצים לחזור, אבל שוב אני אומרת, יש הנושא של בריאות. לכן, המתווה הוא חייב להיות עם גורמי המקצוע. לא יכול להיות שהקבינט יעשה שימוש ציני בצוותי ההוראה. לא יכול להיות. במתווה הזה אתם לא חוזרים לכיתות? במתווה הזה אי אפשר לחזור. אין, לא תהיה למידה. אני שוב חוזרת ואומרת, אני חושבת שזה פעם ראשונה שכולם מסכימים, גם ההורים, גם הרשויות, גם אנחנו, גם בכירים במשרד החינוך, כולל שר החינוך שהוא מתנגד למתווה, שהמתווה הזה הוא לא ישים, הוא מנותק מהשטח. אבל... טוב, יש פה שיטה בכלל כל הזמן לבוא רק בטענות. היא גם אימה להשבית את המערכת אם לא יחסנו את המורים. בסוף התברר שחצי מהמורים התחסנו. היא טוענת שיש יותר, ש-70 ומשהו אחוזים התחסנו. עכשיו שהמתווה לא טוב ולא צריך לחזור ללימודים, אבל אין לה מתווה אחר. ניסיתי היום להבין, ראיינתי אותה, ניסיתי להבין ממנה מה היא מציעה. אין לה מתווה אחר. בקיצור, זה א', ב', כל אירוע גנץ הוא אירוע קשה. לא ברור מה קרה, גם החללית התנתקה מחללית האם, לא ברור מה קורה שם, יועצים אסטרטגיים, לא יועצים אסטרטגיים, הם בעד לפתוח. לפי הפקקים היום אגב שבכבישים, זה לא היה פייק סגר. למדתם פה את כל הפוליטיקאים בשבועות האחרונים, זה פייק סגר, זה פייק סגר. זה לא, לפי הפקקים זה לא היה פייק סגר, עכשיו פותחים, יהיו לזה השלכות. בבקשה, תתחיל. יפה בן דוד אשמה, ומי עוד אמרת שם? גנץ. אבל יש קבוצה... והיועצים האסטרטגיים שלו. שאשא ביטון. שאשא ביטון. בדיוק, זה השמה. רם שפע. יפה. והקרן החדשה. וקרן טרנר. כי הרי נתניהו ושר החינוך גלנט הם לא שחקנים משמעותיים, לא מחליטים פה שום דבר. הסיפור של החינוך הוא שערורייה, וזה לא עניין... מחדל, מחדל. סליחה... לא שערורייה, מחדל. לא, מחדל זה שלא מתכוונים לזה. פה ממש התכוונו לשערורייה הזאת. ישראל מובילה במספר הימים שבהם בתי הספר סגורים בכל מדינות ה-OECD. צריך להוביל במשהו. אז הנה, אנחנו מובילים בזה. עכשיו, מלית, היית אומר, כל פעם הם מוצאים איזה נתונים, אנחנו מובילים גם בחיסונים. איזה רשימות הם מובילים. אבל זאת המציאות. בבלומברג אנחנו מדינה 15 מהטובות בעולם. זה נראה פה את מערכת החינוך בצורה הנרחבת ביותר במדינות המערב.
וזאת החלטה שיש בה אלמנט ערכי, שאומר חשוב לי יותר להטיס אנשים לדובאי, וחשוב לי יותר לפתוח קניון מאשר לפתוח לימודים. מה? והעניין הזה שמדינת ישראל גם סוגרת הלימודים, וגם לא צמצמה את מספר התלמידים בכיתות, פתחה כיתות באוהלים, היא תגברה את מערך הלימודים, זה לפתחו של נתניהו וגלנט. תראה, בוא נעשה רגע סדר. קודם כל, מבחינת מספרים, מדינת ישראל 5,000 נפטרים, אי אפשר להקל בזה ראש. ביחס למדינות אחרות בעולם עם מספר אוכלוסייה דומה, אנחנו מצב יותר טוב. גם הכלכלה יחסית בסדר. כלומר, אנחנו מקום ראשון בעולם בחיסונים. מדינת ישראל היא מדינה מדהימה במובן של איך היא מתמודדת עם הקורונה, ביחס למדינות אחרות באותו גודל. יחד עם זאת, ברור שיש כשלים, ומה שקורה במערכת החינוך, אני מסכים איתך, יש שם כשלים חמורים. אבל האם צריך לשרוף את המועדון בגלל זה? לא. אני חושב שהיה צריך, נכון, לפתוח כיתות בחוץ. להם החינוך חשוב. כנראה שלציבור בישראל החינוך לא מספיק. לא, זה לא נכון. ולחרדים הוא חשוב, כי החרדים זה גם בגלל המשפחות. גם שמירת החוק וגם מימדי התחלואה חשובים לציבור הישראלי. אני רוצה להגיד קודם כל שפו לכל המורים ועובדי מערכת החינוך בשנה הלא פשוטה הזאת, שהיו צריכים להמציא את עצמם מחדש בכל פעם, בכל סגר מחדש היו צריכים להמציא את עצמם. בטח. ולדעתי, גם דוקטור שרון אלרועי פרייס הציע את זה, לסגור את מערכת החינוך עד אחרי פסח. אמנם אין לי גם לא רבע ילד עדיין, בעזרת השם יהיו, אבל המצב הוא כזה שפתיחת מערכת החינוך כרגע, היא נשמעת מסוכנת מדי. הטענה שלך הייתה נחמדה ונפלאה, עד שהתחלת עם הפופוליזם הזול הזה של לא לנסוע לדובאי, כן לנסוע לדובאי, ופה כמובן בלי הקשרים, כי דובאי היה כבר בסוף הסגר, והנתוני התחלואה היו נמוכים, ולא ממש הביאו, לכן אתה בכיוון, אתה ליד, אבל עוד פעם, תמיד יש לכם איזה קטע להכניס איזשהו טיעון פופוליסטי שקצת הורס את העניין. ודרך אגב, לגבי הטיעון הזה של... לא הגיעו בבתי הספר, ודרך... אתה יודע, מוטציה אמיתית, לא הגיעה עכשיו העניין של... עכשיו העניין של מי השם. שמעת את ישיבת הממשלה ביום חמישי. שמעת את... ראית בעיניים את האסטרטגיה הזאת עכשיו, שבגלל שכחול לבן נמצאים עכשיו בתוך מערכת בחירות, כל מה שהיו שותפים עד עכשיו, פתאום יש מישהו שאומר להם, כל מה שביבי אומר, אתם עושים הפוך. אגב, ביבי, בוא נראה רגע קטע שהוא אמר היום, בבקשה, תראו לנו. את החינוך באזורים הירוקים והצהובים. אנחנו נפתח את היתר בהדרגה על ידי הנהגת רמזור משולב. רמזור משולב גם של תחלואה וגם של שיעור החיסונים. דבר חדש. זה יאפשר לנו לפתוח בדרכונים, כן? באמצעות דרכון ירוק, גם את הכלכלה, את המסחר, את התרבות, את יתרת החינוך, אבל בזהירות. אני אגיד לכם מה, אני שומע אותו, אני אומר, יש מנהיג לאומה, יש מישהו עם ראש על הכתפיים, תראו לנו מה יואב קיש צייץ היום, ברשותכם סגן שר הבריאות יואב קיש, צייץ היום, רק אתמול שמע גנץ את כל המומחים בממשלה, גם המומחים שלו, שאנו חייבים פתיחה שקולה וזהירה ביציאה מהסגר, לכן דחו את ההחלטות. עכשיו הוא שוב שומע, אני שוב שומע שגנץ חזר לניהול הפוליטי של הקמפיינר של אוספי שקד ורוצה לפתוח. גנץ במודע מוביל לאסטרטגיה של תמותה ותחלואה גבוהה. מה קורה פה? זה נורא נורא פשוט. אתם זוכרים שקרן טרנר ושאול מרידור אמרו, ואז כולם אמרו, הפקידים, לא שמים אלה, לא סופרים אותם. הפקידה שרון אלרועי פרייס אמרה ביום חמישי, בכתה, אמרה 8,000 עד 16,000 הרוגים יהיו מהפתיחה הזאת. ופתאום לא סופרים אותה. יהודה, שרון אלרועי פרייס היא זאת שאמרה, תכריזו על דובאי אדומה, ונתניהו לא ספר אותה. אז עכשיו, אוקיי, אז תפתחו. אז תפתחו. טיעון מעולה, טיעון מעולה, אז עכשיו נפתח את הסגר. זה לא עניין של עכשיו, זה עניין של שנה שלמה שבוזבזה, שבה... אבל איזה טיעון זה? מה זה רלוונטי? מה הטיעון שלך רלוונטי? הטיעון שלי הוא שמערכת החינוך לא הייתה צריכה להיפתח כמו שהיא תיפתח עוד מעט. אבל מבקשים עכשיו לא לפתוח את הסגר, והוא רוצה כל הזמן לפתוח. מה עובר פה? עכשיו אני אגיד לך מה קורה. הוא רוצה להוכיח שהוא, יש לו עקרונות שהוא לא נכנע. שהוא, אחרי שביבי, צריך להגיד, הפך אותו לאסקופה נדרסת, זה צריך להגיד. ביבי, לא... אתה יודע, לא... למה אתה צוחק, יהודה? לא, אדם קל. לא, צריך להודות על האמת. אז הוא עכשיו נזכר, אבל זה על חשבון הבריאות של האנשים. אבל בישיבות האלה אתה רואה... הבן אדם הזה היה רמטכ"ל. הבן אדם הזה היה רמטכ"ל. עוד שלושה ימים האלה של הבית ספר, זה לא מה שיפגע בבריאות של האנשים. לא, הבעיה היא החלטות נפגע. אני רוצה להזכיר לכם,
שבני גנץ נבחר, כן? הוא קיבל מנדטים, והוא קיבל את המעמד שלו בממשלה, כי הוא נבחר על ידי ציבור. ועכשיו הוא עושה פוליטיקה, אין בעיה. אין בעיה, אני חושבת שאולי דעה לא פופולרית סביב השולחן הזה, אני דווקא כן מתחברת ליריב, לא פופולרי, תודה. שלא רק גנץ עושה פוליטיקה בסיפור הזה, נתניהו גם עושה פוליטיקה מאוד מאוד ברורה. מה הוא עושה פוליטיקה? בזה שהוא מקשיב לשרון אורי פרייס? זה לא רק שהוא מקשיב לשרון אורי פרייס. אז מה? זה שהוא מאשים את גנץ ואת כל גוש כחול לבן, שההחלטות שלהם נובעות אך ורק... הוא לא צריך להאשים, שומעים את ישיבת הממשלה. שמעת ביום חמישי את ישיבת הממשלה. שמעתי את ישיבת הממשלה. אומר נתניהו, יש עמדה של משרד הבריאות, בואי נלך לפיה. חשבתי על זה, אומר בני גנץ. שנייה, שמעתי את הצעקות בישיבת הממשלה, ואני חייבת להגיד שיש סיבה מאוד מאוד ברורה להאמין לכך שגנץ, לא כל החלטה הוא מקבל רק בגלל שיקול פוליטי. אני רוצה להגיד משהו. ללכת נגד נתניהו ולצאת נגדו גבר. מילה, יש לך מילה. אני אגיד לך בסוף. נתניהו, הוא מאמין שאם יהיו פה כמה שיותר, אם יחסלו את הקורונה, הוא ייבחר שוב. יש לו אינטרס שלא יהיה קורונה. היועצים של גנץ אומרים, אם תהיה איפך מסתברה לנתניהו, יהיו לך מנדטים. זה הבדל עצום. אתה מיישב את היועצים של גנץ בתחלואה מכוונת, נכון? אני אגיד את זה שוב. אתה אומר שבני גנץ, רמטכ"ל מדינת ישראל לשעבר, הוא רוצה בכוונה שתהיה פה תחלואה בשביל שביבי ירשתה. בני גנץ גם היה רמטכ"ל, גם היה רמטכ"ל בינוני, וגרוע מאוד. הוא רוצה במכוון, אני מבין שאתה גם עכשיו נותן ציונים לקצינים. הוא רוצה במכוון להגיד בשביל להפסיד את הבחירות. זה מופרך להגיד שיו"ר ועדת הבחירות הולך לזייף. מופרך באותה שלו. היו פוסטים כאלה בפייסבוק. היו פוסטים כאלה בפייסבוק. היה גם מישהו שאמר. רבותיי, שהדם של ישראלים רבים על הידיים שלו זה לדעתי קצת עובר את הגבול. מה? אני מציע ש... נתניהו אומר לגנץ, דם של ישראלים רבים על הידיים שלו. אם הוא פותח את הסגר, ויש פה תחלואה ומוות, אז זה לא על הידיים שלו? לא, אבל אתם צריכים להגיד תשלו, חד תשתקלו על הידיים לקמפיין, חד משמעי. יש לי הצעה, בואו נלמד מנתניהו איך מנהלים את הקורונה בלי שיקולים פוליטיים. זה יהיה נהדר. לא, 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 אתה צודק. אבל לא, אתה צודק. לא, אתה צודק. הניתוח שלך הוא לא נכון. רבותיי, מהסגר לסקר, יאללה, בואו נמשיך. 20. אילו הבחירות לכנסת היו מתקיימות היום, לאיזו מפלגה הייתם מצביעים? במקום הראשון הליכוד עם 31 מנדטים, במקום השני יש עתיד עם 18, תקווה חדשה בראשות גדעון סער מקבלת 11 מנדטים, ימינה והרשימה המשותפת מקבלות 10 מנדטים כל אחת, ש"ס עם 8, יהדות התורה עם 7 מנדטים, ישראל ביתנו והעבודה עם 6 מנדטים כל אחת, כחול לבן עם 5 בלבד, מרץ והציונות הדתית מקבלות 4 מנדטים כל אחת. לא עברו את אחוז החסימה, הכלכלית החדשה בראשות ירון זליחה עם 1.6% מהקולות. רם של מנסור אבס עם 1.3%. טוב, כמה דברים מעניינים פה. הליכוד 31, גדעון סער יורד ל-11 מנדטים, רם לא עוברת, כחול לבן 5 מנדטים, העבודה 6. אני רואה, אני עושה אחרת מהגושים שמראים בטלוויזיה. מבחינתי יש פה שני גושים כאלה. אחד זה גוש הימין האמוני, עם ימין הבא, עם נתניהו, יש לה פה לפי הסקר הזה 60 מנדטים, והשני זה גוש ברץ ימינה, עם ימינה הולכת עם השמאל, עם בנט הולך עם השמאל, וגדעון ויאיר ומרץ והעבודה וכחול לבן וכל אלה, גם יש להם פה 60 מנדטים. זה המצב. אתה ערבים הוצאת? כן, הוצאתי, כי הם לא נכנסים, גם אצל יאיר לפיד הם לא נכנסים לתוך הקואליציה. מעניין. כן. אוקיי, אבל אתה יודע, יש להם קולות גם, הם יכולים להמליץ על הצי, יכולים לתמוך מבחוץ. אבל לא יהיה גוש, אבל, אז בסדר. אז גם הגוש בלי ימינה, עם הערבים, הוא 60 מנדטים. תראה, אני חושב שנפתלי בנט, אם בסוף הוא יעשה החלטה, יחליט החלטה מאוד מאוד קשה, ויפיל את נתניהו עם גוש השמאל של מרץ, אני חושב שבסוף הציבור הישראלי לא יסלח לו, והוא ישלם מחיר פוליטי של גלות. הוא יגמור. ולכן לדעתי עדיף יהיה... אם הוא ילך עם ביבי, יש לו סיכוי להיות היורש. כן. בוודאי. זו התוכנית. כי הציבור הישראלי בסוף לא יסלח למי שיחצה את הקווים... וימליך את מרץ, ממשלה עם מרץ. כן, טוב, יהודה. תראו, צריך להגיד פה קודם כל שני דברים. האחד, כמו שאתם אומרים, ונפתלי בנט גם מדבר על זה בכל מיני שיחות סגורות, כשהוא רוצה להפוך להיות ראש ממשלה, אז הוא צריך את הקולות מאופקים, מנתיבות, מבית שען, מאפולה, מקומות שאם הוא יהיה זה שיפיל את נתניהו, שבאמת
סליחה על אבישי יהוד בן חיים, הוא הפך כבר לסמל. זה לא יסלח. של זה, זה פשוט לא יסלח לו, והוא לנצח לא ימצא את עצמו. ולכן הוא לא ימצא את עצמו כראש ממשלה של הימין. ולכן... של שמאל. של הימין. אם הוא יפיל את נתניהו, הוא לא יפיל לזה. ודבר שני, שאנחנו צריכים לקחת את כל הסקרים שנעשים עכשיו, מאוד בערבון מוגבל, למה? יהדות התורה עוד לא התחילו את הקמפיין, ש"ס עוד לא התחילו את הקמפיין, בתקופה של קורונה, רק השבועיים האחרונים התחילו לדבר, וגם זה מאוד כפוף. בסוף יהיה רק משפיע אחד, וזה הקורונה. כמו שנתניהו עושה נכון. חישוב קר, שאם הקורונה גבוהה אז הוא מפסיד, זה נכון. מדויק ונכון. לכן אני מכיר. מאמין שהוא רוצה לחסל את הקורונה, כי אם הוא יחסל את הקורונה, הוא ייבחר כן, שוב. כן, אבל אתה, זה נכון, אבל מה שיריב אמר לך, וזה זה, שאתה לא יכול להגיד שגנץ לא רוצה לחסל את הקורונה, גנץ הוא מאמין, רוצה שתהיה קורונה. הוא רוצה שתהיה מאמין, קורונה ושימות לא, את האנשים. הוא לא רואה את הקורונה כפקטור. זה קשור. לא, לא. שתי נקודות על הסקרים האלו. אין ממשלת ימין, אין 61, והתוכנית של נתניהו... כרגע. כן, אבל התוכנית של נתניהו מאוד מאוד ברורה, להשיג את ה-59, 59-60 מנדטים, כדי שבסופו של דבר יהיה לו איזה אריק או שניים שהוא יצליח להרכיב איתם ממשלה. ונקודה שנייה, אגב, זה למה אורלי לוי קיבלה את השריון שלה בליכוד. ברור, אחת אוקיי. אחת ההבטחות הכי... זה רק נקודה שנייה לגבי מה שדיברתם על ימינה. אני מסכימה בהחלט עם מה שנאמר פה, וזה ברור כשמש שימינה בסופו של דבר תיכנס לממשלה תחת נתניהו. לא, לא, זה לא ברור. זה, לא, זה, לא, זה ממש זה, ממש לא ברור. אני אגיד לך למה זה ברור. התוכנית בסופו לא ברור, של דבר... מה לא ברור? אז מה הוא יעשה? מי שייתן לו רוטציה, לשם הוא ילך. הוא יהיה רוטציה ראש ממשלה של מרץ. מי ש... נכון? של לפיד, של... כן, של מרץ. הוא יהיה נושא כלים. הוא יהיה נושא כלים של נתניהו, שר ביטחון הוא בא, שיעשו ממנו צחוק, ויהפכו אותו לילד כאפות. היה שר ביטחון מצוין. סליחה שנייה, יש גם סקר התאמה, יש גם סרט סקר התאמה לראשות הממשלה, תראו לנו אותו ברשותכם. מי לדעתכם המועמד המתאים ביותר לכהן כראש הממשלה? במקום הראשון, בנימין נתניהו עם 46% מקולות בעלי הדעה. יאיר לפיד במקום השני עם 25%, גדעון סער עם 16%, נפתלי בנט עם 8%, ובני גנץ במקום האחרון עם 5% בלבד. טוב, אז יאיר שני, שזה מעניין, נקף את גדעון סער פה עם 25%. מה, הקומבינה שיוצאים בחלק מכלי התקשורת בשביל להראות שכאילו נתניהו יורד וכל זה, הם שמים כל אחד מולו ראש בראש, ואז כאילו כל השמאל מצביע לטוסטר, והטוסטר כאילו פחות או יותר משהו. ומישהו רוצה להגיד על זה משהו, שאנחנו מסיימים, אפשר לסגור את הפרק. אני רוצה רק להגיד רק על יאיר לפיד, זה דווקא, זה מאוד מפתיע. הסתובבתי בבלפור כמה וכמה פעמים, השם יאיר לפיד הוא סוג של מוקצה שם, כן? אנחנו... יאיר לפיד יגיע ל-23 מנדטים. ובסופו של דבר, כן. תזכרי מה שאני אומר. אני, מצוין. אני מסכימה... כן, הנה, ראית כבר היום נתניהו עושה סרטון, זה אני נגד לפיד. הנה, בואו נראה את הסרטון הזה. בואו נראה, הנה, אבל... הוא... זה טוב לשני הצדדים. בבקשה, כן. בואו נראה את הסרטון של הליכוד על הראש של יאיר לפיד, זה מה שהם רצו. ברור. כן? בבקשה, בואו תלחץ על הפליי. הבחירות האלה הן על שאלה אחת. את מי אתם רוצים כראש הממשלה? את נתניהו או את יאיר לפיד? מי תרצו שיחזיר את הכלכלה למסלול? נתניהו או שר האוצר הכושל בתולדות ישראל? במי אתם מאמינים שישלים את מבצע החיסונים? נתניהו או יאיר 5 חיסונים לפיד? ומי יעמוד מול איראן? נתניהו או מי שבעד הסכם הגרעין? כל הצבעה לפוליטיקאי אחר תביא את לפיד להקים ממשלת שמאל. רק הליכוד יקים ממשלת ימין על מלא. רק יחד ננצח. יריב, רק יחד לנצח, או שאתה תצביע ליאיר 5 חיסונים לפיד. חסר פה עוד שקף שאומר מי הייתם רוצים שביידן יתקשר אליו, אוקיי? כי זה כרגע לא קורה עם נתניהו. וברצינות, גדעון סער לא אמרת מילה האחרונה, והקמפיין של גדעון סער יהיה לפיד נחמד. הוא לא יכול, רק מישהו שבא מהימין יוכל בסוף גם להביא את החרדים, שמעתי אתמול את גפני, כבר מגמגם, הוא לא בגוש, לא חותמים פה על האירוע. אתה לא בזון של האירוע. האירוע הוא... יאיר כבר לקח את זה, זה כבר נגמר. יאיר כבר לקח את זה. בוא נראה. קודם כל, גדעון אדם הרבה יותר ראוי מיאיר לפיד. כי יש לו אידיאולוגיה. אני לא חושב כך, דרך אני אגב. אני חושב ככה. אני כבר מעדיף תיאר לפיד, אבל אני חושב... למה? אבל לפחות יש לו... הוא אדם עם אידיאולוגיה? הוא ימני? יהיה קמפיין אגרסיבי מאוד, אל תספיד אותו מהר. דווקא נפתלי בנט עם הגמגום הזה עלול למצוא אוקיי, את עצמו. טוב, בואו נמשיך הלאה ברשותכם, בבקשה. נקסט. לא חושב. אני רק מתכוון אחרי הבחירות, אם תהיה לי יכולת. אני אדרוש את פסקת ההתגברות, בגלל שזה הגיע לממדים שהם בלתי אפשריים. איתנו, אם יהדות התורה לא יעשו קואליציה, הם לא תהיה פסקת התגברות.
מישהו פה התעורר, בוקר טוב גפני, שלזינגר, מה אתה אומר? שום דבר, 60 שנה הם כבר אוכלים את זה מבגץ. שכל פעם שמביאים חוק גיוס, מה לא נתנו שם, ואז בא בגץ וגומר להם את זה על הראש. שמע, אני חייב להגיד להם את זה על הראש. שנייה, תכף אתה תגיד משהו, אל תדאג. בוא נגיד שטוב שגפני התעורר מתישהו. עדיף מאוחר מלעולם לא. עוד כמה הייתם צריכים לחטוף על בגץ כדי לבוא ולהגיד את הדבר הזה? מזמן, אני חייב להגיד את זה בשידור, מה שאמרתי לפני כן בהפסקה. אני שאמרתי פה בשידור המון פעמים, באולפן המון פעמים, שאני נגד פסקת התגברות, שיניתי דעתי, זהו, אני חושב שחייבים פסקת התגברות כדי להתגבר על בגץ. זו ציוץ ציוץ. אין מה לעשות, גם חוק יסוד, הפרדת הרשויות שחייבים לעשות, ייקח איזה 15 שנה עד שהוא יעבור, וכרגע צריך להתגבר על בגץ פעם אחר פעם, ובאמת, אני מקווה מאוד שעכשיו החרדים על זה יעמדו על הגלל האחוריות. אז אפשר להגיד שיש קונצנזוס בימין עכשיו. נו, כן, אתה יודע, על זה אולי גדעון ייכנס, כי גם הוא רוצה לאזן את... גילוי חדש, מתן פלג בעד עונש מוות, בכלל להתקדם. למחבלים, למחבלים שרצו... עונש מוות זה עונש מוות. למחבלים, למחבלים. למי שרצח תינוקות, כן. אני חשבתי על זה הרבה, כי גף... אולי גם למי שרצח את אשתו... הרי האינסטינקט הוא שהחרדים ירצו שבגץ יהיה חזק, כי הם מיעוטים, ובגץ אמור להגן על החלש, על המיעוט, על מי שאין לו הרבה כוח. רק אם הוא לא יהודי. ואז גפני שאל, אבל בגץ אף פעם לא היה בצד שלנו, אז ברור שאנחנו נהיה... בגץ לא מגן על יהודים. למה בגץ אף פעם לא היה בצד של גפני? כי הוא פופוליסטי, כי הוא אופוזיציה, כי הוא מרץ. גפני תמיד בצד של החזקים, כי בסוף האנטייה היא החרדתית, על החילונים, לא הפוך. הוא כופה עלייך להתחדם. תכף תקרא לו הפריבילג. אוקיי, אני הולך הביתה, מיצינו, זה היה יותר גבוה מזה. מה זה, בגץ וגפני? לא, ממש לא. שורה של פסיקות מאוד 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 נוראיות, אפשר להגיד בכלל, לעם היהודי. בשנה, שנתיים האחרונות, באמת הגיע הזמן ש... כן, 20 שנה האחרונות. אוקיי. הגיע הזמן ש... טוב, חבר'ה, תגידו לי, אהרון ברק ופורוש זה ככה, מה? כן, חברים, בדיוק. חוק המרקולים, שבת. ריסון של המשפט. מה? כן. טוב, אז אתם רוצים עכשיו את אבישי וברוכי או אחרי הפרסומות? לא יודע, אתה מחליט, אתה מנחה. יאללה, בואו נצא לפרסומות. היה היום קלאש מטורף בטוויטר, ריב בחדשות 13, תהיו איתנו, לא ללכת לשום מקום. ביי, אוהב דקל. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מתשע עד עשר, עכשיו לקרב של היום, בואו תראו. זה ראש ממשלה שלשעבר בהווה 25 שנה, הפכו אותו ליד מספר אחת של משטרת ישראל. רגע, לא, אני רוצה להגיד ככה, לא נעים לי, אני רוצה להגיד משהו. אמרת, אני רוצה להגיד משהו שלא נעים לי להגיד, כקולגה ואני משתדל להיות תדין. הדברים שאתה אומר עכשיו זה לא דעה, זה שקר. חשוב לומר את הדברים. כשאתה בא ואתה אומר שהעלית מספר אחד, סימנה וקבעה אותו כיד מספר אחד, זה... רגע, רגע, סליחה. זה שקרים. זאת אומרת, זו לא דעה של פרשן טלוויזיה שיושב בפאנל, אני חשוב לי לומר, כי אני יושב לידך. חשוב לומר, רגע, חשוב לומר את האמת הזה, אבישי. אלו שקרים. טוב, רבותיי, הוא גם צריך, הבאנו קטע קטן, הוא גם הזכיר לו איזה 10 פעמים שהוא הפרשן המשפטי. תגובתכם, רצונכם לבטא את דעתכם? אני קצת התבאסתי שהוא קטע את אבישי בן חיים, כי לדעתי אבישי בן חיים אחר כך היה אמור גם לספר לנו שלמשל הבחירות בארצות הברית זויפו, ולספר לנו עוד מיני בדיות. הבחירות בארצות הברית לא זויפו? בסוף, אין מה לעשות. כשאתה מדבר, אתה צריך שיהיה לך איזה שהם סימוכין, איזה שהם תימוכין לדברים שאתה אומר, ולא להביא פייק. טוב, פעם אתה טועה. להגיד שנתניהו... למה? למה שהוא יגיד את הדברים האלה? האליטה הפכה אותו לשם מספר אחד. מה שברוכי עשה לאבישי? אני אגיד לך, אבל לא, יש איזשהו פייק. קודם כל... ופייק הזה... אז בוא נעשה סדר, קודם כל בוא נעשה סדר. המלבין, בני חברות הרבים, כאילו שפך דמו. אתה לא יכול ככה לדבר לבן אדם בערוץ טלוויזיה, להשפיל אותו בצורה כזאת. בעיניי הוא דיבר בצורה מגעילה, ואם אני לא טועה, הוא גם מתנצל על כך. כן. זה דבר ראשון. דבר שני, אתה לא, אני, מה הקשר גם לבחירות בארצות הברית? הבחירות בארצות הברית... הקשר הוא שזה פייק ניוז. לא, הוא רוצה להגיד, אם מישהו אומר פייק ניוז, אז צריך להגיד לו זה פייק ניוז. אבל הוא לא אמר, הוא אמר פה, זו לא דעה, זה ש... מה זאת אומרת, זה לא דעה? יושב ברוך יקרא ומפרשן כפרשן משפטי, עם כל הכבוד שמגיע לו, אבל יושב גם אבישי בן חיים ומפרשן. והפרשנות שלו... אתה יודע, הפרשנות יכולה להסתמך על סימוכים, פרשנים לא טועים? על מסמכים, ויכולה גם להסתמך על כל מיני תיאוריות, כמו של דוקטור אבישי בן חיים. אבל כתב אישום לא מסתמך על פרשנות, כתב אישום מסתמך על עובדות. עובדות דרך אגב שנתניהו לא התחיש. לא, לא, אבל היה פה, אני אגיד לך, עזבו, אתה לא מבין את האירוע בעיניי. אני מבין. האירוע הוא לא זה, האירוע הוא הטון.
הסגנון, המילים, האינטונציה, ואיך שהוא מדבר אליו. לא, ממש לא. כמו שדנה, איך קוראים לה, מדברת לה, מצגל, כמו שאני יודע מה... יש לי השתקה לימין, השתקה. אנחנו מכירים עוד כמה מקרים. בסדר? בבקשה. זה דה-לגיטימציה למי שחושב אחרת מהשמאל. הסיפור הוא... קודם כל, דווקא השמאל, שכל השנים דיבר על דיאלוג ועל דו-שיח וסובלנות... הם הליברלים. כן, וליברליות, זה לא שיח, זה לא דיאלוג, וזה הכי רחוק מסובלנות. צר לי על אחיי השמאלנים, שהשיח שלהם, שבאמת היה נורא יפה, הידרדר עד פח אשפה, סליחה על המושג. ודבר שני, הסיפור הוא יותר גדול מאבישי בן חיים. זה כמו שינון אמר, זה בועז ביסמוט ביום שישי, שלא נותנים לו להשחיל מילה, זה דנה ועמית שקוטעים אותו, זה שרקי שלא נותנים לו לדבר, וזה אבישי שמגחיכים אותו. יש פה יותר ויותר קולות, ופתאום גלי צהל, אחרי שיש אמיר איבגי... תראה את הרשימה ארוכה של אנשים שמשתיקים אותם, אתה נותן. ואמיר איבגי. תראה כמה הרבה אנשים משתיקים, זה אומר משהו. פעם לא היה איבגי. אה, תפסיקו להתבכיין, חברים, תראו כמה אנשים משתיקים. אתה לא מרגיש שיש פה איזה סוג א' של התנסות, ב' של בוטות, ג' של שפה נמוכה? מה זה הדיבור הזה? זה לא עוזי. אני מכיר את זה גם ממקומות אישיים גם, של דיבורים לא ברמה. אני בטח לא במקומות האישיים האלה, אני נותן כבוד לכל מי שמדבר. עזוב, אתה לא מתנצל. אבל אני חושב שאבישי בן חיים, הטקסט שהוא אמר, הוא לא עוד טקסט, זה לא עוד דעה. זה לבוא ולקחת את כתב האישום ואת התמונה הזאת של ראש ממשלה בבית משפט ולהציג אותה בצורה מעוותת. למה מוות? שגליקמן? מוות שכל מיני רשום? כל פרשני המשפט מציגים את ראש הממשלה בתור עבריין? להציג את זה עם קונספירציה? תלו אותו בכיכר הערב. תלו את ראש הממשלה בכיכר הערב. ההשתקה הזאת היא לא סתם השתקה הזאת. השתקה מכוערת, יריב, כי זה תמיד כשיושבים באולפן כזה ימין ושמאל, זה להוציא את הימין מטומטמים, זה להוציא את פרשני הימין, סליחה לבוטות, כן, אבל פשוט אינפנטילים. תגיד, היית מדבר ככה לחבר שלך? אינפנטילים. היית מדבר ככה לחבר שלך? אני חבר שלך, לא מדבר. לא, לא, לא. יריב, צריך להגיד, מדבר בצורה. זה לא שיחה פרטית. משפיל חבר, נכון? משפיל חבר שלך לעבודה, להגיד לו בשידור. אתה מדבר אליו, משתיק אותו. זה לא שיחה פרטית. צריך להגיד לזכותו של יריב שהוא... צריך להגיד לזכותו של יריב שהוא תמיד מדבר בכבוד. לכן אני אומר. אבל הוא גם לא יכול להגן על ברוך כך, כי ברוך קרא בעצמו, דעה שהוא חצה את הגבול, עובדה שהוא התנצל. אבל הסיפור פה זה לא שיחה בין אנשים. הסיפור פה זה שידור דרמטי ומשמעותי. ובואו אני אגיד לכם, בסוף שורה תחתונה, מי שהרוויח מהסיפור הזה, כי בסוף הרי גם צריך לצאת חכם, מי שהרוויח זה אבישי בן חיים, נתניהו והימין. כי הנה, קיבלתם פה יופי של תצוקה. אתה יודע כמה אנשים מרגישים, סליחה. יצאתם מובך. אתה יודע כמה אנשים מרגישים כמו מה שאבישי אומר? אתה יודע כמה אנשים הוא מייצג? מה זה משנה? אתה יודע שדנה וייס עושה חיים קשים גם למרואיינים מהשמאל? אתה יודע שיהודד בן עמי, שירזי ברקאי, שכל החברות... אתה יודע מה? רגע, אתה יודע... ברוך כלל לא עשה חיים קשים ליהוד אומר. אתה יודע מה, ליברמן, כל יום ראשון צריך להתייצב בוויינט, כל יום ראשון, זה גם שמה וגם שמה. יפה, בוא נראה מצייץ, בבקשה. מצייץ. מצייץ. טוב, זה יאיר לוי צייץ. פרשן, רב, חרדי, פרופסור ומדען. הוא נוגע בנקודה, הוא נוגע בנקודה שיש בתקשורת. רגע, אל תופעה. תופעה, אני רוצה להבין. תופעה, כי הוא מייצג את הרבנים. הוא מייצג, הוא מייצג, הוא מייצג את המיינסטרים החרדי. לא, לא מיינסטרים. איך קוראים לו? פריי. פריי מייצג את החרדים. הרב, איך קוראים לו שם? אמנון יצחק. הוא מדען. חצרוני מייצג את קהילת הפרופסורים. אתה יודע, זה כמו לקחת את חצרוני. בוא נדבר על האקדמיה, על פרופסורים באקדמיה, אני אקח אותו שייצג. תראה, אם אתה מסתכל... לוקחים כל מיני אנשים, ליכוד ניגית שלא מייצג את הליכוד, שסניק ששונא את נתניהו, חרדי ששונא את נתניהו, כל מיני, לא רוצה להגיד מוטציות, כי זה פוגעני, אבל אני חלילה, אני לא רוצה להגיד, אבל כל מיני דברים כאילו עזועים, וזה כאילו השיח בתקשורת, כן, הבאנו חרדי, אבל הוא שונא את נתניהו, הוא שונא את נתניהו. טוב, זה הכל, יאללה, בואו נתקדם. מה זה? בדואים. לא מכירה את הבדואים. הם משתלטים על באר שבע, נראה לי פה.
טוב, מי שלא קלט זה בדואים על טרקטורון, גונבים ציוד ממעל של חיילים, והחיילים פשוט עומדים, מסתכלים במקום... מה היו צריכים לעשות? החיילים... בוא נגיד לא לעמוד ככה ולהסתכל וזה... דקה דומיה. אבל מאז יש אירוע הרבה יותר מצחיק. בוא נדבר עם קובי פינקר. קובי, שומע אותנו? כן, שומע, ערב טוב. מה קורה בנבטים? קורה משהו לא טוב. זה בראש ובראשונה, אני חושב שזה מחדל. אבל אם נלך לשעה וחצי אחורנית, מגיע רכב של הפזורה הבדואית, מנסה לחדור לבסיס, לאחר שהוא בורח מהמשטרה, גנב, או גנבים. ואז הם בשער, אחד השערים, השער צפוני, זה בסיס ענק, יותר גדול מתל אביב כל הבסיס הזה, הם מנסים לחדור לתוך הבסיס, אבל יש שם מחסומים עם כאלה דוקרנים, הגלגלים מתפוצצים, ואז אותו בדואי בורח לתוך הבסיס עצמו, וגם בשעה הזאת שבה אנחנו מדברים, 9:50 בערב, הבדואי הזה נמצא עדיין מתוך הבסיס. זה שהוא בסיס ענק זה נכון, וזה שמתנהל אחריו מרדף זה נכון. ואני אוסיף לכם עוד דבר אחד, בפעם הראשונה כאן למאזיני, צופי, ערוץ 20, אני מדבר דרך הטלפון, 20,000 כדורים נגנבו רק הבוקר הזה לבסיס שדה תימן. יום לא טוב לצה"ל. מה, זה קומדיה הדבר הזה? לא, זה לא קומדיה. זה בדיוק הנקודה שבה אנחנו צריכים... תודה, קובי. תודה. זה בדיוק הנקודה שבה אנחנו צריכים להרצין ולהזכיר כמה דברים. הנגב הוא 60% משטחה של מדינת ישראל, יש 300,000 בדואים בנגב אזרחי מדינת ישראל, האוכלוסייה הבדואית סובלת מאסלאמיזציה, פליליזציה, פלסטיניזציה, ואם אנחנו לא נעשה שם סדר, שגם יציל את הבדואים, אגב, המתונים שזועקים לעזרה, אנחנו נאבד את המדינה. זה חשוב לא פחות מהקורונה, וזה חשוב לא פחות מהאימון האיראני, כי זה ממש כאן, וגונבים כל היום עשרות אלפי כדורים, אנשים שהתחנכו על ידי אמהות שקנו אותם יהודה ושומרון, פלסטיניות שלימדו אותם מבחינת היהודים ומעזה, זה מסוכן מאוד, זה סכנה קיומית למדינת ישראל, ואני מקווה שאולי עכשיו האירוע הזה יהווה סוג של נקודת מפנה. לא, זה לא יקרה. כי אין ברירה. אנחנו מדברים פה כל פעם על פרוטקשן, ועל שזה כבר מגיע ממש לבעתי גדרה חדרה. שמע, המשטרה, אני מזהה אצל המשטרה דווקא התעוררות במגזר הערבי. אני מציע עסקה. מי שרוצה שוויון באכיפה, שיעשה גם שוויון בהשקעה. ובתשתיות. אז בואו נתחיל שהם יעברו לערים שבנו להם, בואו נתחיל שהם יעברו לערים שלהם, ולא יגורו על כל מיני מקומות זה. אני גם פריימריז בחיים, וזה הפעמים היחידות שאתה מגיע לשם. כל עוד בכפרים הלא מוכרים, הביוב זורם ברחובות. איזה כפרים? איזה כפרים? בדיוק. איזה כפרים? כפרים הלא מוכרים. מדינת ישראל, דרך אגב, זה מאוד נורא. לא מוכרים. לא לוקחים מיסים. מדינת ישראל... אין משילות וזה לא משקיע. מדינת ישראל בנתה... תשקיעו, תקבלו מציאות אחרת. מדינת ישראל עם תוכנית מאוד מאוד מסודרת להשקעה בנגב, לרכז את כל היישובים האלה לתוך יישובים... אבל הם לא רוצים להתרכז לתוך יישובים. יפה. לא רוצים. כל ההתנחלויות ריכזנו למעלה אדומים. סליחה, אבל כל ההתנחלויות לא נבנו עשרות התנחלויות לא מוכרות, התיישבות צעירה, מאחזים, שם לא הכרחתם אותם לגור בבית אחד. פה אנשים גרים עשרות שנים. רק רגע, זה לא נכון. זה לא נכון. ההפקרות שקורית בנגב למה שקורה ביהודה ושומרון. זה שומרון הרבה יותר גרוע. וגם אני אגיד לך עוד דבר, תשמע, בסופו של דבר... זה הרבה יותר מורכב מאיך שאתה מציג את זה כרגע, כי מדינת ישראל באמת עושה המון כדי לתמרץ בדואים להיכנס. עכשיו, יש המון בעיות והמון חסמים. נכון, כי הם רוצים את השטח. אני לא רוצה לעצור באדום. אני לא רוצה לעצור באדום. אתה יודע למה השוואה שלך לא נכונה? כי הצעירים מההתיישבות לא עושים מה שהצעירים הבדואים. כי יש להם הזדמנות בחיים. תראה כמה המדינה משקיעה בהתנחלות. כי יש חינוך אחר. תודה לכם, רבותיי. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות אחרונה, כי תכף יסר, תהיו איתנו. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ומה לעשות, תכף 10, אז בואו נתקתק. אתם לא הייתם קוראים רב למי שאומר לכם לקפוץ מהגג, לא הייתם קוראים רב למי שאומר לכם סו ותדהרו על רכב ב-250 קמ"ש, אל תקשיבו לכל מיני שרלטנים שאומרים לכם לא ללכת להתחסן, צריך ללכת להתחסן, ומילה אחת לתקשורת חייבת לגלות פה אחריות ולא לתת לאותם שרלטנים כל כך הרבה זמן שידור, זה פשוט בושה וחרפה. סגן הרמטכ"ל יאיר גולן, סגן הרמטכ"ל לשעבר יאיר גולן, הוא חבר כנסת, מציע למדינת ישראל ולמערכת הביטחון לשתף פעולה עם בית הדין הבינלאומי בהאג.
סגן הרמטכ"ל לשעבר, תתבייש. קודם כל, צריך לשמור על החיילים שלנו, צריך לשמור על מדינת ישראל. לבית המשפט הבינלאומי אין שום סמכות לפעול נגד מדינת ישראל, והגיע הזמן שאנשים צריכים לגבות את הלוחמים שלנו. אם כבר צריך לעשות ועדת חקירה, על איך התקדמת כל כך גבוה בסולם הדרגות בצה"ל. מתחמי החיסונים לא מלאים לצערנו, ויש לי פתרון. החיסונים שלא משתמשים בהם יועברו באופן מיידי לרשות הפלסטינית. א', נרוויח שהרשות הפלסטינית והשכנים שלנו יהיו מחוסנים, זה טוב. וב', יש לי תחושה שיש פה כמה ישראלים, לא בצד שלי, שאם הם ידעו שהחיסון שלהם הולך לצד השני, הם ירוצו לקחת אותו. כבר שנה שאנחנו מתפללים מחוץ לבתי הכנסת, באופן אישי לי זה מאוד מאוד כואב לראות את בית הכנסת סגור. לעומת זאת, מה שקורה בהר הבית ובתפילות ההמוניות האלה בכל יום שישי, בלי שתקנות הקורונה נאכפות בהר הבית, אנחנו כבר לא מדברים על ריבונות ישראלית מהבחינה של יהודים שיוכלו להתפלל בהר הבית, אפילו למלמל תפילה, אבל רבק, אנחנו בתקופת מלחמה נגד הקורונה הזאת, הגיע הזמן שתהיה ריבונות לפחות בעניין הקורונה גם בהר הבית. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה למתן פלג, לאיילת קאנה, ליהודה שלזינגר, לריב אופנהיימר. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9:30, כן? החלטנו להתחיל ב-9 מעכשיו. יהודה, יישר כוח על הדברים, אל תקשיבו לרבנים שרלטנים שאומרים לכם לא להתחסן, לכו להתחסן. אחרינו, האולפן הפתוח עם בועז גולן.